Вот в шатот мою ходят косбоус. שחלקם קשה להבין, אפילו עם שני ידיים איך הצליחו להניב ולהילחם איתם. הדוגמה החרב הזו בפינה, והחרב בפינה הזו. זה ממש נגיעה בהיסטוריה. מישהו פעם החזיק את החרב הזו שאני כרגע מחזיק אותה ביד, וגם את זו. הנה פרזולים לסוסים, מה-16 עד ה-18. מאוד ידידותיים, נותנים ללבוש גם דברים של אז. פשוט מוזיאון מדהים. למי שחובב כלי נשק עתיקים, חובה להגיע לכאן, חובה. שטיחי קיר עצומים.
המאה השמונה עשרה. קרוסבוי מדהימה. יש פה איזשהו אלמנט מכני, ככה זה לפחות נראה. ציוד לציד. והניצודים זה מה שנשאר. מאה השמונה ציוד רכיבה, ציוד לסוסים עצמו, המאה השמונה עשרה. המעמד העליון והביגוד והחרבות שהוא לבש. כל מיני עיטורים מהמאה ה-18, מדליות. מכתבה מאוד מאוד עתיקה. מתקדמים לחדר הבא, יש פה המון המון חדרים. ביגוד של שומר של נפוליאון הראשון, לבוש בוורשה, 1807-1815. שומרים של וורשה, המציאות שלהם.
חלק שאהוב עליי במיוחד, הנושא של נשקים למיניהם. אקדח עם שני אפשרויות ירייה, או יורה פעם בשני מקומות בו זמנית. רובים מצפון אירופה, מדרום אירופה, סליחה. תקופה של המאה ה-18. עוד רובים. זה אקדח מעניין, עם המון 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 יציאות, בטח יורה כדוריות או משהו בסגנון הזה. אנחנו מדברים על המאות ה-16-17. ציוד לציד, רובי ציד למיניהם, דברים אחרים לציד. מאה ה-18 עדיין. ציוד לציד, רובים, אקדחים. אקדחי אוויר מהמאה ה-19 ורובי אוויר. פסל של יוזף פילסקגו. תמונות, ציורים מכל מיני תקופות שלו כנראה. ושל אחרים. פסל של אדמונד וינטינג, 1916. תעודת לוחם, או השתתפות במלחמה. Yeah.
Pan Jan Wąpolski. קרב מ-1923. קרב Ja. Mama, Annette, Schlaz.